טיפ כיצד לנהל הורות בסטטוס גרושים בלי מלחמות ובלי לפגוע בילדיכם. תאום הורי, מהו בעצם תאום הורי? ומה תפקידו של המתאם ההורי? התגרשתם ועדיין מסוכסכים בנושא גידול הילדים, במקום לפנות על כל קונפליקט לעורך דין ולבית המשפט למשפחה, תוכלו לקבוע מנגנון יעיל ומובנה של ניהול אי הסכמות ותאום בין ההורים בנושא הילדים. כיצד זה עובד? המתאם ההורי נדרש למינוי על ידכם בהסכמתכם, לעתים בית המשפט ממנה עבורכם. לאחר שהסמכתם אותו לתאם ביניכם והפגישות איתו נתנו לו להבין מה רמת המתח ואי הסכמות בנוגע לילדים, מה הרצון של כל הולה ומה הורה ומה בסופו של יום טובת הילד. לאחר שתגיעו לפגישות יחד ולעיתים בנפרד, במידה ולא ניתן לקיים ישיבה באותו חלל יחד בגלל עצימות גבוהה מאוד של קונפליקט, המתאם יביא אתכם לכללים שבהם חינוך הילדים, נסיעה לחול, בחירת חוג, שיעורים פרטיים, רמות ההיגיינה, סוג התזונה וכולי. יעלו ויצופו ויעזרו לתווך לכל אחד ואחת מכם את טובת הילד ואת הרווח שתפיקו מכך. שימו לב כי תאום הורי אינו דן בהחלטות של בית המשפט ואינו דן במשמורת ובמזונות, רק בתחומים שצצים במהלך הזמן מהגירושין ועד שהילדים אינם בחזקת הוריהם. טיפ, הקדימו תרופה למכה, וכבר במסגרת הליך גירושין והסכם שתגבשו, בחרו מתאם, מתאמת הורי, שיעזור לכם לצלוח את השנים הקשות שלאחר הגירושין.